אני רואה שגיא למוח שלה כבר עובד, אם מיד תדסקס איתך איזה עוד דברים הם יכולים לעשות. תשאר איתנו, אולי תלמד, חמישה דברים שעשו לגיא את השבוע. טוב, בוא נתחיל. כן. תשמעי, קודם כל הלין יצאו עם ליין של מוצרי פור. זה נורא מעניין את גיא. התחלתי דווקא מהדברים שלו. למה, מתנות ל... כן, מתנות ללקוחות, לאישה. בדיוק. אני מאוד מרוצה מהמחיר של המוצרים. 60 שקלים עולה פלטה כזאת. נחמד. של סט של צלליות. מתנה נחמדה. מאוד. או של גלוסים. מתנות יום הולדת, שתמיד קונים ימי הולדת מתנות, וזה מאוד יקר. נכון, גם העיצוב מאוד מאוד יפה, וגם יחסית המחירים מאוד מאוד סבירים. הנה משהו שיעניין את גיא אולי. מוצר של דורקס חדש. מה את התחילה לצחוק עוד לפני שאמרתי מה זה? רגע, שזה דורקס? אוקיי, זה המשחק המקדים האולטימטיבי. אהה, או, הנה, רק שאני אעביר את זה אליך. המוצר הזה הוא גם מסאז', זאת אומרת בעצם שמן מסאז' וגם חומר חיכוך משובח ביותר. אפשר להריח? אפשר בבקשה להשתעשע. אחרי זה תקועה עם זה כאילו כל הלילה. או שהוא תקוע עם זה כל הלילה. אפשר גם להתקלח אחרי, את יודעת. לא, אני נרדמת. טוב, בוא לא ניכנס לזה. נעבור לנושא אחר. רגע, מה אמרת? שאת נרדמת? כן, אתם רוצים לפתוח את זה? כן. אתם יודעים שאני פתוחה. אני לא בטוחה. כן. ריח טוב דווקא, אני חייבת את זה. סבבה. אולי אני אתן לך את המוצר הזה. כן, יופי. יש לנו מוצרים חדשים שהם מוצר דיאטה לשיער של קרסטס. רגע, את מלחיצה אותי עד היום, 32 שנה, אני מקפידה על דיאטות, עוד דיאטה, אין לי כוח, עכשיו גם לשיער. אז תראי, הרבה מאוד ישראליות, אני מודה שאני לא ביניהן, וחבל שכך, סובלות מעודף שיער. בשיער כזה שהוא מנופח, או שהוא פריזי, או שהוא קמות בבוקר והשיער לא נראה טוב. הטיפ הוא לא לחפוף כל יום. שיער מלוכלך. זהו, ולפעמים את רוצה אותו רחני, זה באמת ממשיך להיות הצרות של המעצבנות האלה של אני חייבת דיאטת השמנה, עכשיו כאילו יש לי שיער נפוח מדי ומלא, כאילו זה בלתי נסבל. לא, אבל יש כאלה שסובלות מזה. יש כאלה שסובלות מזה, המוצרים האלה עוברים טיפול במספרה, שעולה איזה 65 שקלים, ואז משלימים את הטיפול הזה בבית, והוא עובד. נכבד. חזרה לבית הספר, הבאתי לכם, אני אעבור קצרה. כבר נגמר, איזה כיף, הולך ונגמר לו החופש הגדול. הולך ונגמר. כמה גימיקים נורא נחמדים שאספתי גם מלפיית וגם מקרביץ וגם מאופיס דיפו, מכל מיני מקומות. יש את המוצר הזה שזה מימיה. תשאלי מה הפטנט. מה הפטנט? זה בא עם קרחון. קרח. אוי, נחמד. זה קטן, שקלו שתי מים. אבל למה לילדים? זה גאוני. למה לא לאנשים גדולים ששומרים על דיאטה והולכים מדי פעם לעשות ספורט? או שוכחים בקבוק באוטו. נכון. עכשיו יש כל מיני פטנטים קטנים. חשוב לנו לאור הפנים המים. פטנטים קטנים שיצאו שאני נורא מצטערת שהם לא היו בתקופה שאני הייתי ילדה. יש פה עט, לדוגמה, עם פוסטיט. אוי, נחמד. ככה בשליף. יש פה מחק, בפנים המחק, שככה מוציאים אותו, אבל אחרי שהם מוחקים אפשר עם השערות הקטנות, להעיף. בדיוק. תראו איך אתם אומרים את השטויות. איזה ילדים מפונקים. יש לנו את הפטנט הקטנצ'יק הזה, תופס הרבה פחות מקום בקלמר, שזה גם מחדד וגם מחק וגם לא יודעת מה. All in one. All in one. יש לנו כזה דבר חמוד, שדכן בצורת כלב, וזה עושה נורא חשק לחזור לבית הספר. יש טרולי קטן לגן, כדי שהקטנצ'יק לא יסחוב על הגב את הסנדוויץ'. איזה חשק, כי הוא ממש סוחב על הגב הקטנצ'יק. הביציות שלי צועקות ללדת, ללדת עכשיו מרוב מרוב האופציות, מרוב האופציות. כן. אז תתחילי לי, אני כבר שמן סיכה. בדיוק. ולכי על זה. קרן, יש לך שמן סיכה, זה לא אוטו. אוי, גדול. זה בלבל אותי. רכשת כבר את כל ציוד בבית ספר? כמעט. התחלתי מהביגוד. כן. זה הכי חשוב. הבן שלך כאילו חייב להיות לבוש כאן. כאילו מה, זה תלבוש את החידה. אז צריך צבעים מתאימים, ושלא יתפסו לי את כל הצבעים היפים. ונלך על התיק והספרים שבוע הבא, זה פחות מהם. הבנתי. טוב, גיא, נכון שהחכמת כאן בתוכנית אצלנו? זה מעולה, יש לנו חבילת חזרה לבית ספר, לאימהות. אנחנו עושים להם את כל הקניות. אתם רוצים גם לקנות להם את הפתישרות. תקשיבו, אתם תמשיכו להעביר... אין, התוכנית הזו זה נטוורקינג. אין, לגמרי. אז תמשיכו להעביר טיפים אחד לשנייה, ואנחנו... מצוין, חמות במטבח, מינה ויאיר, אנחנו מתחילים במנת המאפה, בשר וטחינה שלנו, אוקיי? אוקיי, אז אנחנו מתחילים את המנה בשמן זית. אחלה שמן. טיגון של שמן זית, אחלה שמן זית. מינה, תהיי ככה
אתם מסתדרים ביום יום במטבח. אנחנו מסתדרים מעולה. אתם עובדים אחד עם השני, לומדים ביחד. את כל הבצל? את כל הבצל, מתגנים בצל. גדול ככה לקוביות גסות. אה, יש לך. לקחתי מראש. פלפל אחד ירוק, חריף, מנוקה מגרעינים. שום, שתי שיני שום. תודה. אנחנו צריכים לעשות פה קצת סדר, שיהיה לנו מקום לאחר כך. טוב. תבלינים, מלח ופלפל, כפית. פפריקה אדומה, ששוב פה, מי שמכיר את הפפריקה המאושנת, מוזמן לנסות אותה, לא תתאכזבו. כמון, זה הפפריקה כמובן, כמון. יש לנו כאן כפית של בערת, ומי שאין לו בערת יכול להחליף את זה לקינמון. הבערת מורכב מכמה תבלינים שביניהם יש קינמון. אוקיי. והבשר שלנו, יש לנו כאן 800 גרם בשר שצריך לעבור טיגון. ומכיוון שיאיר הוא מקצוען אמיתי כזה מהבית, הוא ישר ניגש למוכן, כי הוא יודע שאין לנו עכשיו את ה-20 דקות לחכות שזה יהיה מוכן. שאני תמיד צופה בתוכנות בישול, זה העניין, לא? ולא, מעבר לזה שאתה צופה בתוכנות בישול, אני יודעת שאתה גם בשלן לא קטן בעצמך. וואלה. מינה, אתם מבשלים ביחד ככה לפעמים? לפעמים. מלא בחגים, חבל הזמן. לא, האמת היא שבאים ממינה הביתה, אז הזמן פינוק שלי, שתדעי. באמת. היא מפנקת אותך? חבל הזמן. אבל אתה נכנס אליה למטבח. דבר ראשון. אני בא כדי לעשות בדיקת סירים. אני בודק מה הכינה, כאילו זה סיר צינות, אני בודק מה הכינה, תמיד זה דברים מעולים. תמיד מחמאות. ואני מתיישב, ומאותו רגע אני מתפנה. מעולה, כל הכבוד לך, תאמיני, ובגלל זה אתה מת עליה, זה לא סתם. אני מת עליה, כאילו, מלא שנים אני מת עליה. איזה יופי לראות אהבה בין החמות לחתן, זה פשוט מקסים. תודה. זיתים? זיתים עוד לא בישלתי. עוד לא הכנסת אף פעם זיתים למפה? כל היופי בזיתים ובצנוברים, יש לנו כאן 100 גרם של צנוברים. שזה נותן לנו קצת יותר עניין למנה. ופטרוזיליה, קצוצה. אוקיי. עכשיו אני מוסיפה לזה שתי כפות של רסק עגבניות. בבקשה. תודה. הכל נראה ככה, תבלינים לטעמך. התבלינים והכל ככה לטעמך. הכל נראה לי שהולך להיות מעולה. יופי. תעשו את זה בבית אחר כך? איזה שאלה. אוקיי, אני מתחילה עם הבצק אלים. יש לי פה ממש בצק אלים ברוחב של החבילה כמו שהוא, פתחתי אותו. אני חותכת אותו לחצי וזה ייתן לנו בדיוק שני מאפים. את החצי אחד אני שמה בצד. החצי השני, פשוט פותחים אותו בצורה כזו. כמה שיותר דק זה יוצא יותר טעים ואז המאפה נפה גם יותר מהר. אני אישית אוהבת שהבצק אלים שלי, שהוא אפוי בכל מאפה, להרגיש יותר את המילוי ופחות את הבצק. יש כאלו שאוהבים להרגיש יותר את הבצק ופחות את המילוי. אז פשוט לא צריך, איך את אוהבת? יותר דק. יותר דק, את גם אוהבת בריא. כן, בריא. אז בריא זה אומר יותר מילוי, פחות בצק. בדיוק. השאלה, המילוי צריך להיות חם או... לא, להפך. המילוי שלנו עדיף שלא יהיה חם כאשר אנחנו ממלאים, אנחנו יכולים לסגור את זה כבר. נוסיף לזה ביצה אחת תרופה, כי את יודעת שזה קושר את החלבון שלנו קושר, אבל אם המילוי חם אז מביא מהר שלא יהיה לנו חביתה. איך הריח? משהו. חבל על הזמן. חבל על הזמן, ומי? אני רוצה שהפעם אתה תכין למינה. סוף. מה אתה אומר? מה שתגידי, אני רק עובד פה. חמוד. אוקיי, עכשיו יש לנו את הזה, כן. תוכל... איזה סושף כיפי. כן. למלא לי כאן את ה... נגיש לך את הזה. עכשיו, הכמות הזו של 800 גרם בשר... רגע, בוא, אני אביא את זה לך. הנה, זה בשר, לא, לא. מתוקתקים, אנחנו רוצים את זה. שיתוף פעולה, תקתקנים. אנחנו רוצים את זה... רגע, רגע, זה מספיק ל4, לא אמרתי לך. כן. אנחנו רוצים את זה בחלק היותר קרוב אלינו לקצה. אני יכול לעמוד. נכון? כן, זה עכשיו. זה יספיק לנו ל4 רולדות. אוקיי, אתה תגלגל מהצד השני בדיוק כמוני. ועכשיו אנחנו תופסים את זה פה. נראה לי את יודעת יופי. אני יודעת, אה? משהו. עשיתי את זה פעם או שניים. עכשיו, אני לא אוהבת שישאר הרבה בצק, אז אנחנו מגלגלים פעם אחת, ואז נפטרים מהשאריות שנשארו לנו פה. מזה אפשר לעשות אחר כך צמות, סתם עם קינמון וסוכר. קישוט אפילו. וזה יוצא נורא טעים. אני מדביקה את הבצק בקצה עם טיפה מים, כדי שהוא לא ייפתח לנו. כל הדבר הזה נכנס, עכשיו נכון מן ההיגיון אומר למרוח מעל ביצה. ביצה, איזה שאלה. נכון, אבל לא, רגע, אנחנו עושים משהו מיוחד. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו מכניסים את זה ל-25-30 דקות בתנור, ואז אנחנו נתקבל לדבר הזה. עכשיו, אחרי ה-35 דקות אנחנו מוסיפים מעל טחינה גולמית ממש כמו שהיא, בהשראת המנה, יש מנה
אתם מכירים את המנה הזו של הבשר הטחון, מנה של ערבים, עם סיניה קוראים לזה? סיניה. סיניה. הוא גרים באזור. אז זה בהשראת המנה הזו, מונחים מעל טחינה גולמית, שזה גם מאוד מאוד בריא. אוקיי. ומפזרים מעל סומסום. זה משהו. כל הדבר הזה נכנס לתנור לעוד 10 דקות נוספות. אוקיי. זהו, זאת המנה שלנו. יפה. נכניס את זה ונאכל את זה ברחוב. מתאים לי. גם מהיר הכנה וטעים. פרקטי, אמרתי לך שתאהבי את זה. המתכון הזה עשוי מרכיבים פשוטים וזולים. כדי להפוך את המתכון לזול אפילו יותר, אפשר להשתמש במקום בצנוברים בפירורי לחם. אנחנו נראה כאן בכל שבוע מתכון אחר, והמחיר של כל המוצרים שנשתמש בהם לא יעלה על 50 שקלים. המתכון הזה יופיע באתר שי במאקו, שכתובתו מופיעה כעת על תחתית המסך. עוד טיפ קטן בעלויות, היום בכל סופר ניתן למצוא מותגים פרטיים שהם איכותיים באותה מידה כמו המותגים הוותיקים ואפילו זולים יותר. אם גם לכם יש מתכון שאתם אוהבים ושעשו ממוצרים שמחירם עד 50 שקלים, שלחו אותו אלינו לאתר שי במאקו ותוכלו לזכות בפרס. מתנת מגבול, המציגה מתכונים ב-50 שקלים. מגבול, פשוט לקנות בזול. עוד שני טיפים קטנים, אם הבצק נקרא, פשוט צפטו חתיכה ממקום אחר של הבצק והדביקו. על הקר, אז זה עובד פיקס, המנה מקבלת מראה כזה גולמי ולא מעובד מדי, זה יפה, אל תפחדו להמשיך הלאה אם נקרא הבצק. עוד טיפ נוסף, אם תחממו את התבנית מראש, בתוך התנור האפייה, המאפה יקבל מכת חום, כשתניחו אותו כך הוא יהפוך לקריספי יותר, ולא יישאר כזה לבן למטה. אז נצלו את זה. וזה בדיוק הזמן שהמנה שלך מוכנה, ואני מתחילה איתך, קרין, כי אחר כך אני פה מקבלת על הראש. וואה, וואה. הם הבטיחו שהם מכינים את זה בבית. זה נראה טעים. איך היה? מדהים. מדהים? האמת שזאת שיטה מצוינת, שאתם תבשלו ביחד. את לא כל כך אוהבת לבשל. כן, אני אוהבת ככה לתקתק את המאכלים. כן, אבל את עושה לא בעיה, זה בא להתפנק אצלה. נכון. טוב, מדי פעם. מדי פעם זה בסדר. אם גם אתם חושבים שאין מתאימה יותר מהמשפחה שלכם להשתתף בפינה שלנו חמות במטבח, כתבו אלינו לכתוב את האימייל שתופיע מיד בתחתית המסך, shi@maco.co.il. כן, בוא נטעם. נטעם? זה אמיתי, זה לא... אתם צריכים לטעום, אני אטעם אחרי שאני פרד, ששאני לא אלעס לצופים בבית. ותרגי את זה אחר כך. מאוד מאוד טעים. האמת שזה ממש... אני מאמצת... זה כל כך פשוט שאני רוצה לבשל את זה. מאמצת את המתכון. כן? הם ישר אמרו פה שלא היית שהם הולכים לעשות את זה, וזה כיף, וזה נראה מה זה טעים. כן. יכול להיות שזה יחליף את האופי עם התפוחי האדמה והפסטה? לא, גם וגם. גם וגם. זה הנכדים לא יאשרו, הילדים. את כל הזמן אומרת, הנכדים אוהבים. אתם לא אוהבים את האופי עם התפוחי האדמה והפסטה? אנחנו אוהבים הכל. הבנתי. אני קיבלתי את המתכון. כן? כן. קשה? לא קראתי עדיין, אבל יש לי את זה. אני אבדוק. מיכל, טעים? טעים מאוד. יופי, באמת טעים. טוב, אז תודה לכולכם. באמת, אנחנו תכף נאכל. אני אפרד רגע. תודה סימה, תודה לכם שהייתם איתנו, ותודה לכל מי שהשתתף בתוכנית. תודה גם לכם בבית שהייתם איתנו. אנחנו נפגש בתוכנית הבאה, שיהיה יום מהמם. ביי.